תגיד, קוראים לי שי, אלישיב, ואני מתוק, ואהוב, ויקר. תעשה שלום. היי. שלום, היי. תן להם נשיקה. עוד אחד, עוד נשיקה. חזקה. נשיקה, תן נשיקה. תן נשיקה. יאבי. מי את? מה זה? מה אתה עושה? ממי אתה מתחבא? לא עם מישהו. אתה מתחבא לאמא? כן. למה אתה מתחבא לאמא? אני לא רוצה. אתה לא רוצה להתקלח? לא. הבנתי, בסדר. אז תתחבא. איך הוא מצליח להיכנס לשם? לא. הוא כזה פצפוץ. עכשיו. היי, הגעתם בסדר? היה תנועה שהיה בסדר? לא, היה צ'ק צ'ק. כן? כשאנחנו יצאנו היה ממש פקוק. בסדר, דווקא. יצאנו כיף בצד הגודל. תכניס. זהו. טה. איך ההורים שלך מסתדרים בלי לראות את הנכדים שלהם כל כך הרבה? קודם כל הם רואים מציקים? אותם בסקייפי? בסקייפ. עדיין זה לא... קשה להם. גלעדי כל פעם שעצוב לו, לא, אני מתגעגע. לא, כי גלעד עם אלה, הם ראו אותו בארץ, שהוא כאילו, הוא נולד בארץ וגדל בהתחלה בארץ, אבל הוא כאילו made in USA. הם ראו אותו שנה, בתחילת שנה, שהוא היה בן שנה. טוב, 1, 2 ושע. 1, 2 ושע. לא, ג'ופה! האמת, אני יכול לשלוח להם DVD עם הצילומים האלה. אוי, נהדר. אין לנו מצלמת וידאו, אנחנו אז אני אשלח להם. לא תיעדנו כלום. אוי, אתה עצוב. אז תכתבי את הכתובת שלהם בפרון, אני אשלח להם DVD. אתה עצוב, אתה רוצה בקבוקי? אתה לא רוצה את זה? ללכת? להתראות. אתה רוצה חיבוקי? תעשה לי אוי. אתה עצוב? מה אני יכולה לתת לך? אתה רוצה בקבוקי? בלון, איפה הבלון? אתה לא מתחבא כבר? למה יצאת מהמחבוא? תודה. מה קרה לבלון? כן, הנה הצפרדע. עכשיו חזרת למחבוא? אוי ואבוי. אני באה לתפוס אותך. אתה לא תתחבא לי. מה זה? מה יש לך ביד? אתה רוצה כובע? איפה הכובע שלי שי? לא קוקו? נראה אותך מגיע. כל כך אוהבת לראות אותנו מתוסכל. כל הכבוד, איזה אימא מתקדמת. זהו. נוציא לך? אז אני יודעת איפה אתה. יש לנו פה ילד מאוד מיוחד, קוראים לו דג גלעד. אני לא רוצה לעשות טובה. אני לא שואלת אותך, אתה רוצה נרדמה? שתפת אותך? בכוח או בנעים? תמונות קשות, אני לא אצלם אותן. אז יאללה, תפתח. יש לך מסר לסבא? זה האפשרויות שיש לי. יש לך מסר לסבא וסבתא? תגידי, החנות של בגדי הריון שאמרת לי, פה, ממש איפה היא? כמה דקות מפה. תקבל הסבר איך אנחנו מגיעים לשם. אני רואה שיש פה נמלט. גלעדי? מה? יש פה נמלט. בואי. אני לא יודעת איפה בכלל. איפה גלעד? הוא מתחת לשמיכה? הוא מתחבא לאמא? אמא תמצא אותו? לא, אמא לא תמצא אותו. אולי נסגיר אותו. אולי נסגר לאמא שהוא פה.
מצלמים אותך במצלמה? כן. אתה לא יודע איפה אני עכשיו. בואו נראה. אני לא יודעת למה אתה פותח. תיה! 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 זה כבר עד. גלעד. באמת? כן. לא, זה לא גלעד. כן. זה לא גלעד. זה כן. זה ישי, לא? לא, ישי. הוא במיטה שלו. לא, זה ישי. גלעד במיטה שלו. לא. מה זה איך תרגישי? אני לא... זה לא נכון. מה כאן, מפתח? אבל מה עושים עם המפתח? אבל איך זה הולך פה? תצלם את זה. תצלם. תמונות מהמצלמה, פתאום אני רואה... Who's that? Asaf. He has a funny camera thingy. Ooh. Yeah. You want to say hello? Say hello to Asaf. Say hello. Hello. No? You want to put it on? Go. And now we're putting on your sweatshirt. Look! Elephant! And a bird! Yeah, and a doobie! Doobie! נכון? דובי! לא תעשה לי. אבל מקושקשת. קשת הולך? כן. מה ההבדל? אני לא יודע. תאכלי עכשיו. סנדוויץ' אני אכין סנדוויצ'ים אחר כך. לא, אני אכין סנדוויצ'ים עם דברים אחרים. אבא! יש לנו דברים.